עניינים אחרים, לפני כשלושה חודשים פרסמנו כאן את הסיפור של יורי, הוא טבח ברשת יוחננוף שמשגיח הכשרות, החליט לפקפק ביהדותו והוא הורחק מהמטבח לכמה ימים, הנה תזכורת. שף באוטו, חכה להוראה עד שמקבל להוראות מה לעשות. אתה עדיין מקבל כסף, אתה כל סבבה. פשוט לא רוצה אותך במחלקה, נפתר את זה. וערב לי נעים, את מספרת לנו שבעיצומו של משבר הקורונה, מכת האבטלה, ברשת החליטו דווקא עכשיו לפטר אותו. כן, נכון מאוד, דני. זו ההגדרה. אחרי הקלטה ששמענו, יורי הוחזר למטבח, אבל עם כוכבית. אסור היה לו לגעת בתנור או להדליק אש בגלל שמשגיח הכשרות פיקפק ביהדות שלו. מאז יורי מספר שהוא התנהל ככה רוב הזמן, עד שברגעים של משבר או של עומס מסוים שהיה צריך להיעזר בו, הוא אכן נגע בתנור. בהנהלה, בהתחלה לא אמרו שום דבר, עד שלפתע לפני הפסח שולחים לו מכתב שימוע. אחרי הפסח הוא פוטר בעיצומו של משבר הקורונה. למעשה, אני מזכירה לך שיורי טוען, לא מפסיק לטעון לרגע שהוא יהודי, גם הראינו בכתבה את תעודה של אמו שמראה שהיא יהודייה. בישראל חופשית ליוו אותו, ניסו לסייע לו כדי למנוע את הפיטורים האלה ולא הצליחו. וברשת יוחננוף אומרים לנו בתגובה שהפיטורים האלה הם מסיבות מקצועיות בלבד. כאמור, ממש מיד אחרי חג הפסח, משבר הקורונה, הוא לא מצליח למצוא עבודה מאז. כן. תודה רבה, לי.